הנה אנחנו רואים את הנשים הרעולות בבגד שחור, נכנסות לתוך הפרדס, שימו לב פה, גם הנשים הרעולות. פה אנחנו רואים את הרכבת שהייתה ברחוב יהודה הלוי, אם אתם זוכרים, ופה עוד נשים. לאן הן נכנסות, הנשים האלה? למה הן נכנסות לתוך הפרדס והן רעולות? ואנחנו רואים שהפרדס, העצים צפופים ומסתירים משהו. וזה, הוא עושה הקבלה בין העצים שמסתירים, שהם צפופים, העלים, ממש אחד ליד השני, לבין הבגד של הנשים, הבגד הארוך, שגם הוא מסתיר משהו מתחתיו. כמו שהן מסתירות משהו מתחת לבד, גם העלים מסתירים. והנה הבריכה, הנה הבריכה שבפרדס, והנה הדקלים האלה, שהם, הוא מדמה אותם לזכריות. לעבר, לאיברים של הגברים. זה הפרשנות של נחום גוטמן, לא שלי. אנחנו מגיעים לבריכה בפרדס, ומה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים את המפל, והמפל הזה מוביל אל הפרדס, והנה אנחנו רואים אישה, אולי אותה אישה שהייתה עם העלה השחורה, אנחנו רואים שהיא פשטה, והיא מתרחצת לה בבריכה שבתוך הפרדס. בואו, יש המשך מאוד מאוד מרתק. ואז הוא אומר, אחרי שהאנשים האלה נכנסו והגיעו לבריכה, ואחת היא פשטה, והרצה בבריכה, פתאום שמענו קול מעבר לגדר. כל אישה אומר, לך מפה והאלוהים ייתן לך. כל אישה צעירה, כל גורוני, שיש פה צלצול פעמון ומרגוע לנפש, קול של אלף לילה ולילה. זה היה קול שמיד יכולת לנחש מה מראה עיניה ואיך ריסיה. לכל כזה נשמעו הרבה גיבורי אגדות, רבי כוח וחמושי חרבות. ממש ככה. ואז אנחנו רואים את האישה יותר מקרוב, אותה אישה שמתרחצת, הנה יותר אישה רוחצת בבריכה, יותר מקרוב. פתאום הוא כנראה היה מציץ מבין העצים לראות מה מתרחש בתוך הפרדס, ופתאום מתגלה לעיניו המראה הזה של האישה מקרוב בתוך הבריכה שבפרדס. ואז הוא ממשיך, יושב ומסתכל, רוצה לראות מה קורה, למה נכנסות מרכבות ויוצאות, ונשים רעולות, מה קורה בפרדס. ואז אתם מוכנים לראות את הסוד? פתאום מתגלה הסוד שמתרחש בתוך הפרדס. אנחנו רואים יצירה של נחום גוטמן, משגל, בשנת 1929, משגל בפרדס. היו באים גברים ונשים, כנראה בזמנו לא היה מקובל בבית, היו שמרנים, אז היה להם מקום, איפה? לנהל את הרומנטיקה, והנה הם בפרדס, מתחת לכל העצים, והנה הרעלה של הגדולה, היא משמשת בתור שטיח שהם שוכבים עליו. וביצירה הבאה אנחנו רואים המשך של הסצנה, אישה יושבת וגבר שרוע. הוא כבר מעולף, היא יושבת לה. כמו שאנחנו ראינו גם בהרצאות קודמות, בדרך כלל מתארים את האישה כיותר פעילה ואת הגבר פסיבי. אז הנה פה אנחנו רואים את האישה ואנחנו רואים את הגבר בפרדס, ליד הבריכה של הפרדס, בתוך, מתחת לכל העלים, מתחת לכל העצים, מתגלה פתאום הסוד. ואז הוא אומר שאחרי, הוא היה רואה גברים יוצאים מהפרדס, גברים עם פרח מאחורי האוזן שלהם. הנה אנחנו רואים את הגבר הזה שהוא מתאר שהוא יוצא מהפרדס שמח ומרוצה, והנה פה זה ליד הבריכה, ואנחנו רואים פה שזה ממש בתוך הפרדס המלא עצים בנווה צדק. זה שם היצירה, קטיפת תפוזים בנווה צדק. לבית של גוטמן, הבית שלו נמצא בנווה צדק, הוא המוזיאון מאוד יפה. והנה אנחנו, עכשיו אנחנו יודעים למה יוצאת המרכבה מתוך הפרדס, מה היה, מה קרה ולמה האנשים האלה
יוצאות להן עם מרכבה, והן עוד פעם רעולות, עוד פעם הן לבשו את הבגדים ויוצאות החוצה מתוך הפרדס במרכבה הזו, כרכרה בפרדס. נחום כמובן עושה הקבלה ביצירות שלו בין הקד, בין העיגוליות, הכדוריות של הקד, לבין חמוקי האישה. ולרוב הוא מתאר אישה עם קד, שזה מהווה מעין הקבלה. הקד גם מסמל באומנות, בגלל שיש בו הרבה מקום למזון, למים, הוא מסמל את האישה, שהאישה היא מזינה, היא מזינה את הילדים, היא רוחב לב. נהיית בהיריון. היא רוחב לב. רוחב לב, בדיוק. כן. כמו שהקד הוא כלי שמכיל בתוכו, ככה האישה תמיד מכילה בתוכה. היא נהיית בהיריון, היא יולדת, היא מניקה, היא דואגת לבית. האישה והקד יש להם הרבה תכונות משותפות, גם במראה החיצוני וגם בתפקיד הפנימי. וכאן אנחנו רואים את רועה העיזים הערבי בפרדסי יפו. אנחנו רואים אותו עם קד יותר קטן, והנה הכבשים או העיזים ורועה העיזים. שוב, בתוך הפרדסים של יפו.